הסופה היא חנות לעיצוב ישראלי. מוסד ותיק ומאוד מאוד אהוב של 12 שנה. הסופה היא הרבה יותר מחנות עיצוב רגילה. לקוח שנכנס לחנות לא יודע לאן הוא נכנס. הוא רואה מבחוץ, חנות מעניינת, המון צבעים, המון צורות, ורוב האנשים שנכנסים יוצאים משהו. לפני 12 שנה הייתי בדיוק בסוף הלימודי עיצוב שלמדתי בחולון. יש תערוכות גמר בכל בתי הספר, יש המון מוצרים שאני רואה. וכל הזמן עוברת בי המחשבה, מה יקרה להם שיגמרו התערוכות. באותה תקופה עבדתי במסעדת פועה בשוק הפשפשים. יום אחד פועה באה אליי ואומרת לי שהתפנה מקום ממש צמוד למסעדה, ואז נולד הרעיון של הסופה. כשמעצב צעיר מגיע אלינו עם מוצר שאנחנו חושבים שהוא מוצר טוב, שיש לו פוטנציאל, אנחנו מביאים לו במה בפעם הראשונה. ליאור בא ונתן לנו את הבמה לשים את המוצר שעשינו אותו ממש ביד, חתכנו אותו ביד. זה המוצר שאיתו נכנסנו לסופה. זה המוצר שהיום אנחנו מוכרים בכל העולם. פער בין כאן לכאן, יש חלק גדול ממנו לסופה. יש הרבה מעצבים שהתחילו איתנו קטנים, והיום הם סטודיואים שמפרנסים את עצמם. והסופה זה בעצם היה החנות הראשונה שהתחלתי לעבוד איתה. איזושהי הזדמנות עבורי בעצם להיכנס לעולם הזה שלא הכרתי וגם קצת חששתי ממנו. אנחנו נותנים להם איזושהי הדרכה, איך אפשר לקחת את המוצר הזה, את היצירה הזאת שהם עושים, ולהפוך אותו למוצר של ממש. הגר התחילה למכור את העבודות שלה באסופה כבר לפני יותר מ8 שנים, 2017. הסופה הייתה לה בית. כל פעם שהייתה מגיעה לפה ומוכרת את העבודות שלה, זה היה ממלא אותה באושר ובביטחון. זאת אומרת, זו המטרה שלנו באסופה. ליצור במה, ליצור פלטפורמה לכל אותם מוצרים, לתת החוצה ולפגוש קהל. אנחנו עושים את זה עם המון אהבה. אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, ואני מאוד רוצה להמשיך לעשות אותו. כמו כולם, גם אנחנו חווים פגיעה מאז תחילת המלחמה. נקלענו לצרה, צרה שהיא לא בשליטתנו. הרבה פחות אנשים באים להסתובב באזורים שבו החנויות שלנו נמצאות. הרבה פחות תיירים, כמעט 0 מגיעים לישראל. ואנחנו רוצים לגייס חזרה את כל האנשים ואת הקהילה שלנו שבנינו שנים. וזה חשוב מאוד שהדבר הזה יחיה. הסופה היא המקום היחיד אולי שיכול לתת בית למאיירים, מאיירות, מעצבים ישראלים. ואני לא יכולה לדמיין שהחנות הזאת לא תהיה יותר. אני חושבת שזה צריך לעשות הכל. בשביל להיות פה בגאון ביום שאחרי, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. אז הכנו לכם מגוון תשורות. מוצרים מהממים, תקנו אותם, תבואו לחנות. שיחזרו כבר החטופים ושתסתיים המלחמה, ושנוכל לחזור לשגרה שכל כך אהבנו. אז יאללה, כנסו, תיקחו משהו. תודה. Should have stayed.